אוקיי חברים, אנחנו נמצאים בשום מקום וראיתי פה מכונת ביצים. אז כמובן יפן מאוד אוהב את המכונות שתייה שלהם ויש כל מיני סוגי מכונות מוזרות, אבל אני באמצע שום מקום, באנו לבקר חברים וראינו מכונה מגניבה של ביצים, הוצאתי ישר מצלמה להראות לכם. בואו נקנה ביצים. אז הנה האופציות שלנו והמחירים. יש לכם פה ביצים הקטנות ויש חבילה של כזאתי של 7 ביצים, לא כמה יש פה, 8 ביצים. יש קילו של ביצים 350 ין, יש לו 280 ין, 320 ין, ויש חבילה הכי גדולה 20 ביצים 550 ין. אז הנה התפריט שלנו, כמה ביצים יש פה, ובוא נזמין. בוא נקנה ביצים. Hey lady, what are you doing? חבר שלנו. אולי בכפתור תלחסי. כפתור? כן. הנה, רואים את זה? עכשיו אחד מהם ייפתח. זה? שיברקו, מצ'קו לזה. תחכי. הנה הביצים מתוך הזה, ובצד יש לנו שקיות. יש לי ביצים, איזה כיף, אחלה של מכונה. הייתם רוצים מכונה כזאת בשכונה שלכם? תגיבו פה למטה. חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. רוצים עוד סרטונים הזויים על מכונות שתייה שיש פה ביפן? זה לא מכונה שתייה. מכונות ביצים שיש פה ביפן, תירשמו לערוץ, זהו. הנה הבקודן שלנו, הניגירים הפצצה האלה, ככה קוראים לזה. אז זה גודל ענק, תראו את זה, וואו. אז בוא נתאם איזה ראשון? זה? בוא נלך עם זה. ככה זה נראה בפנים.